ערב טוב, דני. ערב טוב, מירי. אז על מה אנחנו הולכים לדבר הערב? אז ככה, ברוח שנת הלימודים שנפתחת השנה כבר באוגוסט, אני רוצה לדבר שוב פעם על חינוך פיננסי. חינוך פיננסי, זה לא קצת מוקדם מדי? ממש לא, אני יכול להגיד שמה שחסר לרובנו הוא חינוך פיננסי, איך לעבוד עם כסף. לדעתי היום, כבר בכיתה י' בתי ספר צריכים להכין את המתבגרים לחיים אמיתיים וללמד אותם איך מתנהלים עם כסף נכון. אתה יודע מה? אני איתך בעניין הזה, אז תסביר לי למה אתה מתכוון כשאתה אומר איך מתנהלים עם כסף. תראי, היום השוק מוצף בפיתויים, פרסומות, קופונים, שמופונים, תקנה היום, תשלם בעוד חצי שנה, זה לא עולה, זה בתשלומים. רק לקחת הלוואות ולהוציא כסף, בלי לתת הדעת האם ביום מן הימים אני בכלל אוכל לשלם על כל החגיגה הזאת. המטרה של החינוך הפיננסי היא להיות יותר פולני, יותר יקה. כלומר, יש לי כסף, אני קונה, אין לי, אני לא קונה. וגם שאנשים יכירו את המונחים הבסיסיים בכלכלה וידעו לעשות חישובים בסיסיים נכונים וידעו להגדיל את ההכנסות מבלי להתאמץ יותר מדי, וגם זו תורה לא קטנה. אז מה אתה מציע לעשות עד שמערכת החינוך תיקח את המושכות? תראי, בינתיים אין ברירה, אני מציע להורים לטפל בעניין באופן פרטני. יש מגוון אפשרויות בשוק שדרכה ניתן לרכוש חינוך עבור הילדים. כמו חוגים שממש עוסקים בזה עם בני נוער, שווה לחפש כאלה ולשלוח את הילדים. עכשיו, זה יעלה לכם כסף, זה נכון, אבל זה כלום לעומת הכסף שהילדים שלכם יחסכו בעתיד, וזה כלום לעומת הכסף שההורים עצמם יצטרכו אחר כך להוציא כדי לכסות את החובות של הילדים שלהם. אתה מדבר כאילו כל המדינה בחובות. ממש ככה, מירי, את לא מתארת לעצמך כמה אנשים נמצאים בחובות במדינה שלנו. המדינה בחובות והאזרחים בחובות. אנשים בארץ לא יודעים איך מתנהלים עם כסף. כשצוברים חובות ולא מטפלים בהם, החובות הופכים למפלצת. וכמו שאני תמיד אומר, חובות אסור להזניח, חשוב להבין, חינוך פיננסי מונע חובות ומלמד איך לא נכנסים למינוס. אנחנו בעצם מקדימים תרופה למכה. מצוין. החכמנו גם הפעם. דני לבנה, תודה רבה. תודה לך, מירי.